כן גבר. איפה עודף? שילמת? איפה עודף? איפה? אני כבר שעתיים פה עומד. אתה בטוח ששילמת? כן. בסדר, אם אתה אומר ששילמת, שילמת, אם לא שילמת. מה שתגיד. עודף. כמה זה? 5? כאן. סעודה שבבית. לא בסדר, זה עודף, זה עודף, תיקח. עושה לי כסף. הבא בתור, זה בסדר, זה בסדר, תיקח, זה בסדר. זה עודף, זה בסדר, תיקח. שילמת? לא הזמנתי. אין, ידעתי, הייתי צריך להגיד לו, יאללה, לא לשתול פה באזור כאן, יאללה, איזה מטומטם הוא, למה הוא כזה מטומטם, למה? אני לא מפגר, אני אולי פרייר, אבל אני לא מפגר. מה אני עשיתי? במקום לבוא כל הזמן להזמין סחורה של הפלאפל, אני באתי, שתלתי פה, לא זרע אחד, שתלתי פה כדור של פלאפל, שהצלחתי פה עץ מלא פלוס הפיתה שצומח. אני פעם שעברה שתלתי פיתה גם, אני לא חזרתי לבדוק עם זה, אבל צמחו אלפי פיתות באזור ששתלתי. עכשיו מה הבעיה? אני מבין למה לא צמח לי פה, כי בטח איזה עכבר או איזה ארנב אכל לי פה את הכדור של הפלאפל. בסוף אבל בעזרת השם, זה לפני חודש, יצמח לי פה עץ, ואין לי פלאפל, אני אוכל להאכיל את כולם בשכונה ולדפוק אותם במחיר, למה אני לא פראייר. שילמת? הייתי בדואר. פלאפל מתנה, כדור פלאפל מתנה, כל מי שמגיע מקבל כדור פלאפל מתנה, כדור פלאפל. שמעתי שקונים פה פלאפל, מקבלים בחינם. נכון, רשום לך פה בבירור מוסתר, כדור פלאפל מתנה בקניית 5 מנות. לכלכת, אני רוצה בחינם. גברת, לא טוב לך? בבקשה. ממש לא טוב לי, סליחה. רוצה להתגרש, תתגרשי, אני לא מעניין את השטויות האלה. כן. כן, יש מצב לחצי פיתה, לחצי מנה. למה? לחצי מנה, בבקשה. מה זה חצי מנה? חצי מנה, אני רעב, אבל רק בקטנה, תן לי חצי מנה, בבקשה. זה בסדר? חצי פיתה אתה רוצה? כן. בוא תיקח חצי פיתה, בוא, קח. כל האנשים האלה חצי פיתה מגעילים, בוא אני אתן לך חצי מלפפון, כך אני שם לך, וחצי עגבניה, אני שם לך, קח חצי פיתה, קח, תהיה לך לבריאות. שילמת? לכל עסק טוב חשוב שיהיה כמה דברים. קודם כל, שיהיה לו פרסום, אחר כך שיהיה לו שילוט. אוכל וכל הדברים האלה עובדים וזה, זה פחות חשוב. שהוא שם פה את השלטים. או! איזה יופי, איזה יופי. עלק. תראו איזה יופי. פלאפל גבי, 5 שקל מנה. כמו שצריך, עיצוב יפה, עושה לי פה את הפונטים. הוא לא לקח לי כסף על הפונטים. זה מרחוק שרואים. בסדר, עכשיו הלקוח מתקרב, מה אני עושה לו? הופ. פלאפל גבי 5 שקל, הוא מתקרב, כבר אין לו ברירה. ואז הוא רואה. פלאפל 5 שקל מנה, פלוס 15 שקל הכדור עם 20 שקל. ובנוסף זה גם כשר וגם פתוח בשבת. זאת אומרת שגם דתיים וגם חילונים יכולים לבוא לאכול. בואו נלך לשים את השלטים.
תשלם עליו במיטב השקלים שלך. תראה מה הילדים עשו, תראה מה עשו לשלט פה, יאללה, תאמין לי איזה אנשים יש. אפילו תראה מה זה. אין טעם לגלידה ככה. שילמת? מה? לא שילמת? המזל שלי, דבר ראשון, אני זכיתי בלוטו השכונתי. ואני לא פראייר אני. היה לי אפשרות לקנות דירה. אז פתחתי את הפלאפל. פלאפל גבי. פלאפל הכי טוב במתחם של הבניין. אין איזה עצבים גם. באו אליי ממשרד הבריאות, שיגעו אותי. נכון ששמתי שמן, ששמתי מיץ תפוחים במקום שמן, והסלט היה מפלסטיק ויש קצת פיפי על הרצפה, אבל מה, הכדורים לא משהו? יאללה של האנשים האלה. איפה אתה? תביא לסיגריה. מה זה קשור סיגריה? מה, יש עבודה, יש פיתות לחתוך, יש מלפפונים, יש עגבניות, יש חמוצים. אני עוד לא התחיל, מה יאללה בוא. איפה אתה? יאללה, תתחיל לעבוד. למה אתה ככה? תתחיל לעבוד, מה זה פחקת? כאילו שמתי אותו שם כי אתה אמרת לשים את זה, עכשיו זה לא? תתחיל לעבוד. כל היום רק תעזור לי. ההבדל בין סתום למטומטם הוא הבדל אחר. הגרושה שלי מטומטמת שהתחתנה איתי. אבל העובד שלי סתום. אני שולח אותו להביא בשר, הוא מביא לי חלב. אני המזל שאני צמחוני. גבי, שלום. הלו. כמה אתם? 5? כן. מה אתם רוצים לעשות? משלוח? כן. זה מינימום 70 שקל. מנה? מה זה? מה אתם רוצים? חצי מנה כולכם? כן. אין בעיה, אני בא עם טיל לאו להביא לכם עכשיו את החצי מנה.